ותגידו שוב שלום לדר זוזובסקי, דר איתנו לראשונה. דר כאן עם הרשימה שלנו להערב, הכותרת היא חמש דרכים להזכיר את אגדיר בטלוויזיה בלי שהם יאהבו את זה, כי מה שקרה, אתם בטח שמעתם, הם שוב יצאו השבוע עם פרסומת סקסיסטית, פעם קודמת הם פרסמו לוח שנה עם עובדות שלהם בתנוחות אירוטיות, והפעם ההברקה היא של ההמבורגרים שלהם, יש טעם עשיר כמו נשים צעירות ששוכבות עם שוגר דדי זקנים. זה היה יכול להיות הרבה יותר גרוע, תתארו לכם שהם לא היו מוכרים המבורגרים אלא נקניקיות. או מנגו, או מלח חצויה, עשו גוגל. אבל זה מדהים אותי שיש שם ארבעה-חמישה חבר'ה שידעו בלי גוגל. מה שמרגיז זה שהפרובוקציה הצליחה להם, וכל השבוע דיברו עליהם בטלוויזיה, למרות שגם לאנשים שדיברו עליהם, בזמן שהם דיברו עליהם, היה ברור בדיוק מה הפרסומת הזאת נועדה להשיג. יכול להיות שגם אנחנו שלא אוהבים את הפרסומת הזאת, עושים להם שירות. קשה לומר שאגדיר ומשרד הפרסום לא צפו את התגובות. נהפוך הוא, הם כיוונו עליהן. הפרסומת השוביניסטית הזאת לרשת המבורגר, היא מציפה שוב את השאלה אם יש דבר כזה פרסום רע. אין פרסום רע, יש פרסום שרע לו. פרסום זה כמו ילד, זה נמוך ומתלהב מגסויות. והרבה פעמים הוא נוצר על ידי שיקורים, שקמים למחרת בבוקר ואומרים, אוי ובוי, מה עשינו? ובכל זאת מתעקשים להראות לנו תמונות. אז עכשיו, דר, שהיא פרזנטורית מהמובילות, היא תנסה לתקן ולאזן את המצב ולהראות לאנשי אגדיר שיש גם דרכים להזכיר את המוצר שלהם בטלוויזיה והם לא יאהבו את זה. מוכנה? מוכנה. נתחיל בראשונה. אלה לא זקנים בפרסומת של אגדיר, אלא גברים בני 30 שאוכלים רק אגדיר. זה מתנקם בכם, מספר 2. את הבשר בקציצות של אגדיר מכינים מהחתול של מוזס. זה לא באמת. זה רק להראות להם. מספר 3. 4 מכל 5 רופאים שמסרבים להזין בכפייה שובתי רעב, מסרבים כי המדינה רוצה להזין אותם עם המבורגרים של אגדיר. זה נכון. מספר 4. כדי לדעת כמה ישן הבשר באגדיר, צריך לספור טבעות הבצל שמסביבו. ולסיום, 5 דרכים להזכיר את אגדיר בטלוויזיה בלי שהם יאהבו את זה, מספר 5. הדבר היחיד שרובי ריבלין לא אוהב זה אגדיר. בלילות הוא עושה בפוטושופ יורים מרושעים של ההמבורגרים שלהם. תודה רבה, תודה רבה לדר זוזובסקי.